ארול, אחד. בסוף מצאו אותו זרוק מתחת עץ אשכוליות אחד, חשבו שזהו זה, הרי הכל יכול להיות מחד, מאידך התברר שזה לפי שעה בסדר, שתי סתירות הוא התעורר, אם כי בדרך אל החדר הוא חשב שאם עם אלה גוררים אותו שני אלה ושהקשוב בתנומה נומה, כל עוד נמשכת הגרירה זה רק נגמר בעוד סתירה. הרול, הרול. יום אחד הוא צץ ממאה במחלפותיו, ואז כולם ראו לו את הלבנונית. רוחי כאהבה אותו למרות התקפותיו, גם צילה של יהודה נון, התמנונית. יום שבת אחד הפיהוקי מקיר אל קיר, חולף יהודה נון על פני מחסן פחים. הוא שומע משהו משם והוא מכיר והוא נכנס לשם קשה ללא רחם. מאוחר יותר אוכלים את נון היסוסים, אולי אסור היה לו ככה להכות. הם גוברים ככל שנמשכים החיפושים, זאת היא הייתה צריכה לחטוף את המכות. ורוחי כאבה אותו אומרים שגם אביבה. יש אומרים יסוד סביר לחשוב שגם עקיבא. בסוף מצאו אותו זרוק מתחת עץ אשכוליות אחד, חשבו שזהו זה, הרי הכל יכול להיות מחד, מאידך התברר זה לפי שעה בסדר, שתי סקירות הוא התעורר, אם כי בדרך אל החדר הוא חשב שהיא ממילא גוררים אותו שני לב ושקשו בתנומה נומה, כל עוד נמשכת הגרירה זה רק נגמר בעוד סתירה. הרול, הרול. כל מיני מראות, ריחות, קולות ולחשים ניגנו עליו כמו היה אורגן חשמל. הוא נתן לשמש, לרוחות, לאנשים, אבוד כל כך כמו תינוק שלא נגמר. ליל שרב אחד כל כוכביו כמו נמסים, וערו לחוגג סובב בתחתונה. מתנשם עם השם מתפרקים הפרדסים, אך פוגל השומר מרחיב את אישונה. פוגל המיוזד עורך את הזה, לוחש עצור ומכוון אל הלבן הזז הזה. עקב הוויברציה בידיו נמלט לו צרור, בין הנוטבים חומק לו ערו להוזה. הוא מתמגנט בחשיכה למקום שם יש כאילו. למחרת שוב אחריו החיפושים התחילו. כל פעם שבחצר היו שומעים מכה, ידעו שארול שוב נפל מעץ התות. ענפיו נתנו לו את ביתם דממה רכה, והוא היה תופס איתה מן שוטטות. את אותו דבר נתן לו עץ אשכוליות, כמעט אותו דבר גם אקליפטוס אוג. זה מה שחשבנו שהכל יכול להיות, כל פעם שהאיש פרח לו ונמות. כל מיני חשבו שזה העשב המתוק, אמרו הוא לא טיפס על עצים, לא ינק. כמה גם חשבו שאי אפשר על כך לשתוק, הרחק הרחק עומד לו אקליפטנק.
התחלנו כבר לראות בזה דבר כמעט קבוע. את רוחק בא בגמגום חנוק שכבר שבוע. בסוף מצאו אותו זרוק מתחת אקליפטוס הוג אחד, חשבו שזה מקרה רגיל, לא צריך לדאוג, מחד מאידך התברר זה לגמרי לא בסדר, שני סתירות לא התעורר, גם לא בדרך אל החדר, היא הבינה זאת ממילא, גם בלי מבטי שני אלה, היא ראתה את זה מזמן, היא אהבה אותו, אז מה, בכיתי גם אני איתה, אני מי שאהב אותה, ירון, ירון.